אז איך אני מכינה מצגות בכמה דקות? ישר הולכת לג'מיני. אני מעלה אליו פה בפלוס הקובץ, מחקר שעשיתי בנושא מסוים. עכשיו מה שאני עושה, אני אומרת לו פה בכלים, אני בוחרת קנבס ואז סע. אני אוהבת לעשות את המצגות בשלבים. אם אני רוצה עכשיו עיצוב, אז קודם כל אני מדברת איתו על המצגת עצמה, תעשה לי אותה תרשימי זרימה, אינפוגרפיקה, מידע וכו'. אז הנה עכשיו המצגת פה, צבעוניות לא יפה, שביקשתי ועשיתי עליו מחקר, נראה מעולה, יש פה עבודה טובה של חלוקה של מידע, ואני רוצה שהוא רק ישנה את הצבעוניות. זה אומר שאני מעלה את הלוגו שלי, אומרת לו, אז פה אני כבר יכולה לראות שהוא יצר את המצגת שלי בהתאם לצבעוניות שביקשתי, אייקונים, הכל נראה מעולה יחסית. זה אומר שיש לי עכשיו נקודת פתיחה מעולה להתחיל לעבוד עליה. אני מורידה אותה פה, את המצגת של ג'מיני כ-PDF. עכשיו אני הולכת לתקן אותה ולסדר אותה בדיוק כמו שאני אוהבת בקנבה. אני מעלה את הקובץ PDF שיצרתי בג'מיני. הקובץ עצמו הוא לא פתוח, אני לא יכולה לשנות עכשיו טקסטים ואייקון, זה פשוט תמונה רגע למצגת בג'מיני, ואני אומרת לו, יצאו לסליידס. עכשיו, הוא יוצר את השקפים בסליידס, ואני יכולה לפתוח אותם, אבל אני רוצה לעבוד דרך קנבה. הוא כבר יצר לי את המצגת פתוחה, ואני יכולה לעשות מה שבא לי, לשנות דברים ופונטים, שהכל פתוח. אריאל, פרקטיקה, ואז אני אומרת לו פה, שנה הכל. כל הטקסטים משתנים אוטומטית. אז תגידו לי, איזה כלי אתם משתמשים כדי לייצר את המצגות שלכם?